שלום לכולם, הפעם אנחנו נמשיך בספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן מברסלב, בסיפור ה-13, הסיפור על הקבצנים. אנחנו עכשיו נמצאים ביום השלישי בקבצן הכבד פה. קבצן כבד פה. מה זה כבד פה? שלא יודע לדבר. או שקשה לו לדבר. ביום השלישי חזרו ונזכרו הזוג הזה. והיו בוכים ומתגעגעים איך לוקחים בכאן את הבטלר השלישי שהיה כבד פה. זאת אומרת, ביום השלישי של החתונה נזכרו הזוג שהתחתנו באותו קבצן כבד פה שפגש אותם ביער, שנתן להם לחם לאכול. ואמרו, איפה אנחנו מוצאים אותו, איך אנחנו מגיעים אליו. הרבי נחמן, וכפי שהסברנו, הקבצנים, כל אחד מרמז על שכל אחר, ו... רבי נחמן, תכף גם פה יסביר זה עניין מה זה נקרא כבד פה, אבל בליקוטי מוהר"ן רבי נחמן מסביר על משה. רבי נחמן אומר, מה זה בחינת משה? מה זה נקרא כבד פה? כבד פה הכוונה שאין לו דיבור. מה הכוונה אין לו דיבור? אין לו דיבור הכוונה שהוא מעל המחשבה. עכשיו, לכאורה, מה זאת אומרת? תתרכזו טוב טוב, אמרנו כבד פה פירושו שהוא מעל המחשבה. כי מה זה כבד פה? כבד פה פירושו לא יכול לדבר. עכשיו, לכאורה, אם אנחנו אומרים עכשיו שכבד פה זה לא יכול לדבר, אז למה אנחנו אומרים שהוא מעל המחשבה? אם הוא כבד פה, הוא צריך להיות בעולם המחשבה, לא מעל המחשבה. אז למה אני אומר מעל המחשבה? כי גם המחשבה גם היא דיבור. כשאדם חושב, הוא בעצם מדבר לעצמו. כל דבר שבן אדם מסוגל לחשוב עליו, או לדבר, בן אדם מסוגל לחשוב רק על מה שהוא מסוגל לדבר. האדם מדבר אל עצמו בצורה מילולית. מה זה נקרא לחשוב? לחשוב פירושו לצמצם ולהגדיר. אתה מצמצם משהו, אתה מגדיר משהו. וכבד פה פירושו מעל הדיבור. עכשיו, כל העולם שלנו נקרא דיבור, כל הצמצומים נקרא דיבור, כל ההגדרות נקראים דיבור, וכבד פה פירושו מעל הדיבור, מעל המחשבה, לפני השכל, לפני השכל המצומצם, מעל הזמן, מעל המקום. כי מעל הזמן ומעל המקום, אם אתה נמצא כמו הקבצן העיוור או החירש, או שאר הקבצנים, אם אתה נמצא מעל הזמן ומעל המקום, אתה לא יכול להיות דברן. למה אתה לא יכול לדברן? כי אין מה לדבר, כי מעל הזמן ומעל המקום, אין שום דבר מוגדר. אז מה שייך לדבר? לכן כבד פה, הכוונה היא נמצא מעל, מעל הדיבור, מעל עולם המעשה, מעל המלכות, המלכות נקרא דיבור, אתה נמצא מעל כל הדברים. בכל מקרה, פה רבי נחמן תכף יבאר עוד היבט מסוים של הכבד פה. מתוך כך בינו בה ויאמר הנני, ונפל עליהם ונשק אותם, ואמר להם גם כן כנ"ל, בתחילה בירכתי אתכם שתהיו כמוני, אתה נותן לכם במתנה הדרשה שתהיו כמוני. ועכשיו אומר להם הקבצן הכבד פה, ואתם סבורים שאני כבד פה? אין אני כבד פה כלל, רק שהדיבורים של העולם שאינם שבחים להשם יתברך, אין בהם שלמות. אבל כן הוא נראה ככבד פה, כי הוא ככבד פה מאלו הדיבורים של העולם שאין בהם שלמות. זאת אומרת, הקבצן הכבד פה אומר להם, תקשיבו, למה אתם חושבים שאני כבד פה? כי אני לא משתתף בדו-שיח שלכם. זאת אומרת, אנשים יושבים, מתחילים לרחל, עניינים כאלה, עניינים אחרים, והקבצן הזה יושב שותק, אומרים, הקבצן הזה הוא כבד פה, הוא לא יודע לדבר, ואם הוא מדבר, הוא מדבר משהו לא ברור. מה זה כבד פה? כי היה בסיפור, בהתחלה אמרנו שהוא... הם לא הבינו אותו, אבל הוא הבין אותם. זאת אומרת, כבד פה, יש בזה הרבה היבטים. אז פה נגיד רבי נחמן מביא את ההיבט שהוא כבד פה מהדיבורים של העולם. זאת אומרת, הוא לא מדבר את הדיבורים של העולם. למה הוא לא מדבר את הדיבורים של העולם? כי הוא מנהל בזה שלמות. אני בן אדם שמחפש שלמות. מה שמנהל אותי זה רק השלמות. אז אני לא רוצה לדבר על דיבורים שאין בהם שלמות. למה בדיבורים של העולם אין בהם שלמות? מה הכוונה? הכוונה היא שהאדם מחפש את חוויית השלמות. עכשיו, כל הדיבורים של העולם זה לא חוויה של שלמות, זה חוויה של חיסרון. כל מה שאתה מדבר בעולם, אתה מדבר על חיסרונות. כפי שכבר הסברנו בקבצן החרש. אני אתן דוגמה, אפילו בן אדם שומע את המילה שולחן, זה חיסרון. למה? למה שולחן זה חיסרון? כי השולחן חסר את מה ששונה ממנו. זאת אומרת, השולחן הוא ישות שיש לו חיסרון. מה החיסרון של השולחן? שהוא לא קוד, שהוא לא תנור. שהוא לא מקרר, לא משנה. זה החיסרון של השולחן. עכשיו, כל דבר בעולם יש לו חיסרון. עכשיו, אפילו אני חדד, אפילו שאתה אומר את המילה אלוהים, זה גם חיסרון. למה? כי אלוהים חסר את מה שהוא לא. אלוהים הוא לא העולם. אלוהים הוא לא אתה. אז גם יש חיסרון. זאת אומרת שכל הדיבורים של העולם הם בעצם דיבורים מלא חסרונות. אתה כל הזמן מדבר על דברים של חסרונות. אתה מדבר על ישויות שהן חסרות.
הקבצן הכבד פה לעומת זאת, הוא לא מדבר, הוא רוצה שלמות, ולכן הוא לא מדבר על דיבורים ש... על דיבורים חסרונות. הוא מבחינתו, לכן כביכול אומרים הוא שותק, הוא לא מתערב בשיחה. שזה דומה לקבצן החרש, ושאומרים כאילו חרש, הוא לא שומע, הוא לא רואה את הבעיות שלנו. אבל המהות, ומה הוא אמר? הוא אמר, הדיבורים של העולם שאינם שבחים להשם יברך, אין בהם שלמות. מה זאת אומרת? שבאיזה דיבורים יש שלמות? בדיבורים שהם שבחים להשם יברך. עכשיו, מה קשור דיבורים שהם שבחים להשם יברך שיש בהם שלמות? כאילו, מה זה דיבורים שהם שבחים להשם יברך? ואיך בדיבורים שהם שבחים להשם יברך, איך יש בהם שלמות? העניין הוא די פשוט. השלמות זה האחדות, אוקיי? שלמות פירושו אחדות. מה זאת אומרת אחדות? למה שלמות זה אחדות? אני רק בשביל הפרוטוקול אני אגיד שגם אחדות זה לא שלמות. למה? כי ברגע שאמרת אחדות, אם, אני אדגש על המילה אם, אם כאשר אמרת את המילה אחדות, התכוונת להפריד אותו מהנפרדות, זה לא שלמות, כי אמרת אחדות שונה מנפרדות. אבל אם כשאמרת אחדות, התכוונת לומר אחדות שווה נפרדות, זה השלמות, שההפכים מחוברים אחד לשני עכשיו. השלמות זה האחדות. כאשר אתה מחבר את כל ההפכים כישות אחת, זה נקרא שלמות. למה? כי שום דבר לא חסר. יש לך את כל ההפכים בבת אחת. בשכל של האחדות אתה מסוגל לחשוב על דבר ויבוכו בבת אחת. וזה נקרא השבחים של השם יתברך. מה זאת אומרת? הכוונה היא שברגע שאתה מדבר משהו, ואתה בעצם מבין איך הדיבור הזה הוא ביטוי של האחדות, אז בעצם הדיבור הזה הוא השבח של השם יתברך. כמו שרבי נחמן באר, שהצדיק האמיתי כאשר מבזים אותו, הוא יודע, או מקללים אותו, או מה שזה לא יהיה, הוא יודע לקחת את הדיבורים האלה ולפרש אותם כשבחים של השם יתברך. כי רבי נחמן אומר, אם מישהו מקלל אותך, ואתה חושב שהוא מבזה אותך, מי אתה בכלל שהוא יבזה אותך? אתה נמצא בהיכל המלך. וכל הדיבורים שיש בהיכל המלך זה שבחים של המלך. אז איך בכלל חשבת שדיברו עליך? הרי מה גרם לך בכלל לחשוב שמישהו מתייחס אליך? כל הדיבורים בעולם, זה בכלל שבחים של המלך, כל הדיבורים מכל הסוגים. כמו לדוגמה, אני אזכיר את זה עוד פעם, כל הדוגמה נגיד התורה, נגיד אומרים, אלוהים אמר לי לעשות. מי אתה שידברו אליך בכלל שגידו לך לעשות? אתה פחות מגרגיר רבק, אתה כלום. למה בכלל חשבת שמדברים אליך שתעשה משהו? זה הכל שבחים של המלך, כל הדיבורים בעולם, כל הרצונות, כל המחשבות, זה הכל שבחים של המלך. מה זאת אומרת שבחים של המלך? הכוונה ביטויי השכל של האחדות. יש שכל של אחדות שהוא השבח של המלך, וכל הדיבורים בעולם הם שבחים של המלך. עכשיו, אם אתה מבין את זה, זה נקרא שבחים של המלך. עכשיו, הקבצן, הכבד הפה, בפועל הוא כן היה מדבר, כן? מדבר זה בסדר. השאלה כמו המליץ, בסיפור על הבעל תפילה, שהוא היה מדבר דברים מאוד יפים, ותכף גם הוא יגיד פה שהוא מדבר, עקבת פה גם הוא יגיד תכף שהוא מדבר דיבורים מסוימים. העניין הוא שכאשר בפועל, אם אתה מקלפי חוץ, אתה רואה קבצן עקבת פה, אתה כן רואה אותו מדבר. אלא מה? שהוא לא באמת מדבר על מה שאתה חושב שהוא מדבר. עוד פעם, הקבצן עקבד הפה, הצדיק האמת, החכם האמיתי, אוקיי? הוא מדבר, מדבר מה שאתה רוצה לדבר. אלא שמבחינתו הוא לא מדבר על מה שאתה שומע שהוא מדבר. כי בכל דבר בעולם יש בעצם פנימי וחיצוני. והצדיק האמיתי, כאשר הוא מדבר דיבור, יש בדבר שנקרא תורת עתיק הסתימאה. השכל של האין סוף. עכשיו, כאשר צדיק אומר משהו, הוא בעצם אומר לך משהו אחר, אבל הוא מלביש לך אותו בדיבור הגשמי שאיתו הוא דיבר איתך. זאת אומרת, הצדיק אומר לך איזה משהו מסוים, אומר לך, סתם, תעשה ככה, אוקיי? אומר לך כל דיבור, אומר לך, תודה, בוא תראה את מזג האוויר, אומר לך איזה דיבור, אבל בעצם... הצדיק, מה אכפת לו? מה, נגיד שצדיק אומר לך, נגיד חכם אמיתי אומר לך, בוא תראה עכשיו בחוץ יורד גשם. כן? עכשיו, מישהו שהוא חכם אמיתי, מה אכפת לך שבחוץ יורד גשם? מה זה בכלל מעניין? יורד גשם, יורד גשם. מי זה מעניין בכלל? אתה לא יודע שכל אחד? איך בכלל עלה בדעתך להגיד בחוץ יורד גשם? הרי זה כל אחד. מה שייך בכלל לדבר עליו בשכל האמיתי, בכבד הפה שהוא נמצא באחדות, אז מה שייך בכלל לדבר דיבורים?
איזה דיבורים אתה מדבר? הרי זה אחד, הרי באחד לא שייך לדבר. מה, כי כל הדיבורים זה הגדרות, אתה מפריד דברים, אבל הכל אחד, מה בכלל אתה מדבר? ובכל זאת הצדיק האמיתי מדבר. העניין הוא שהוא מדבר את השכל של האחדות. עכשיו, מה זה נקרא מדבר את השכל של האחדות? איך אפשר לדבר את השכל של האחדות? זה עניין אחר. אבל בכל מקרה יש שכל אחר שהוא השכל של האחדות, שהוא מולבש בכל הדברים של העולם. זאת אומרת, יש תמיד איזה שכל, איזה כיוון, איזה משהו, איזה עומק, איזה משהו מסוים שנמצא מאחורי הדיבור. עכשיו, כשצדיק מדבר דיבור, הוא בעצם מדבר איתך את מה שיש מאחורה. אתה שומע את הלבוש החיצוני, אבל הוא מתכוון ללבוש הפנימי. רבי נחמן סיפר שלפני, דגש לפני, לפני שהוא הגיע לשכל של ארץ ישראל, הוא לא יכל לדבר עם אנשים. כן, אבל מה לדבר עם אנשים? מה זה מעניין? אנשים כל היום חופרים וחופרים וחופרים, 100% ממה שהם מדברים לא מעניין. לא מעניין, מה זה מעניין? אתה בסוף מת בכל מקרה, אז ממילא 100% מהדברים פה לא מעניינים. כל גם, נגיד, דיבורים על דברים אחרים, הם לא תכליתיים, הם חסרי משמעות, הם בלי פואנטה, כאילו, כל הדיבורים פה של העולם, מה התכלית? מה נותן לך הדיבורים? הדיבורים לא נותנים שום דבר, הדיבורים לא נותנים שום דבר, הדיבורים של העולם. אז רבי נחמן סיפר, הוא היה אדם מאוד תכליתי, כי רבי נחמן אמר, הסיבה שאנשים רחוקים מאלוהים, זה רק בגלל שהם לא מסתכלים על התכלית. אם אדם מסתכל על התכלית, ויגיד, רגע, מה התכלית? למה אני חי בכלל? מה הסיבה? למה אני מתאמץ? למה אני צריך לאכול 3 פעמים ביום? ועוד לעבוד בשביל זה. מילא, אתה גם אוכל 3 פעמים ביום, אתה גם צריך לעבוד כדי לאכול 3 פעמים ביום. אתה עומד 10-20 שעות ביום, וזה בשביל לאכול 3 פעמים ביום, ובסוף אתה מת. זה שיגעון לא נורמלי, כאילו, אתה מתאמץ כל כך הרבה, בשביל דבר שנגמר. כאילו, זה לא הגיוני. וגם המשוגעים שעובדים בשביל העולם הבא, הוא אומר, טוב, אני עכשיו אעשה מצוות לעולם הבא. כן, גם הוא משוגע, כי מה ייתן לך? נגיד שעכשיו, מה אתה רוצה שיתנו לך? גן עדן? קח גן עדן. מה זה נתן לך? שום דבר, עדיין יש בתוכך חיסרון בלב. זה לא משנה, תהיה בגן עדן, תהיה פה, תהיה שם, בכל מקרה חיסרון קם. אתה לא מסתכל מה התכלית מכל התאוות של העולם הזה או של העולם הבא, כי כל התאוות זה שיגעון. כי לא משנה מה יהיה לך, בנוסף לכל, אתה לא משנה מה יהיה לך, אתה סתם, זה לא, אתה בסוף עדיין מרגיש שחסר לך משהו, בשביל מה אתה כל כך מתאמץ? בכל מקרה, רבי נחמן היה בן אדם תכליתי, וכבן אדם תכליתי היה לו מאוד קשה לדבר עם אנשים, מאוד, הוא לא יכל לדבר איתם. אין לו, כי אין לו שיח. הוא מתעניין עכשיו בלנסות להבין מה קורה כאן במציאות, והם מבלבלים את המוח על כל מיני שטויות. תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה. מה זה מעניין? זה לא מעניין. הבן אדם אומר, אני רוצה להבין את המציאות, רוצה להבין את עצמי, מה אני רוצה, מה התכלית, מה הסיבה, למה זה, והם קודחים וחופרים על כל מיני שיגעונות, וזה לא מעניין הדיבורים האלה. ורבי נחמן אמר שאחרי שהוא הגיע לארץ ישראל, אחרי שהוא קיבל את השכל של ארץ ישראל, עכשיו הוא יכול לדבר כמה שהוא רוצה, בכל נושא שהוא רוצה. למה? כי הוא תמיד דבוק בשורש. כל הדיבורים שלו הם בעצם לבושים של השכל העליון. ולכן רבי נחמן תמיד שיבח את עצמו על שיחות חולין שלו. אז זה הוא שיבח את עצמו. כי יש הרבה כאלה שיודעים להגיד דיבורים יפים. השאלה היא, עד כמה אתה יכול לדבר שיחת חולין ועדיין להישאר בתוך החשיבה, בתוך החשיבה של האחדות? כי אנשים, נגיד, שלומדים תורה, או אנשים רוחניים, הם אנשים מסכנים. למה הם אנשים מסכנים? רבי נחמן, לדוגמה, לפני שהוא הגיע לארץ ישראל, לשכל של ארץ ישראל, הוא היה השכל של ארץ ישראל, הכוונה השכל של האחדות. לפני שהוא הגיע לארץ ישראל, היה בן אדם מסכן. למה בן אדם מסכן? כי היה אצלו הפרדה בין הרוחניות לבין הגשמיות. הוא לא יכול לדבר, כמו אצל טיפשנו זיכרונה מברכה, אמרו, כותפים מלוך עלי שיח, אלה שפוסקים מלימודם ועוסקים בדברי שיחה. הם שלא עליהם הרבה שכל בראש, הם אמרו, חזל, כן, שלא עליהם הרבה שכל בראש, אמרו, אם אתה במשך לימודך מפסיק את הלימוד ומתחיל לדבר דברי חולין, יאכילו אותך גחלי רטמים, יתנו לך לאכול גחלים לוהטות, האלה שעמודים הולכים על הגחלים האלה, יתנו לך לאכול את הגחלים האלה. למה? כי פסקת מדברי תורה ועסקת בדברי שיחה. ולא בשיחות חולין. אבל את זה אומרים אנשים שאינם הרבה שכל, כי אם היה לבן אדם שכל אמיתי, את השכל של האחדות, והוא היה יודע שהבורא מלובש בכל דבר ודבר בעולם. עכשיו אתה יכול לדבר מה שאתה רוצה.
אם אתה מחובר לשורש, שאתה דבר מה שאתה רוצה. הרעיון הוא שהוא הכבד פה, הוא היה כבד פה מדיבורי העולם. אוקיי?